משחקים שם כדורגל. השוטרים נזכרו במקרה שהגענו ללכת לקחת להם את הכדור. מי השוער? מי החלוץ? מי החלוץ? והנה הם בורחים. בואו נראה כמה השוטרים... שנייה, לא יותר מבוצע. יותר מבין. אנחנו הולכים לפי הקצב שלך, אתה יודע. זהו, הנה הוא זורק, ראית, הוא זרק, השוטר בא לקחת לו את הכדור, הוא זרק לו, נסה לברוח. שתי סתירות נחלס, מה זה פה? תראה מה הם עושים מהשוטרים. קחו להם את הכדור, אני חושב שקחו להם את הכדור. למה אתם לא לוקחים להם את הכדור אבל? פה, למה אתם לא לוקחים להם את הכדור? הם ימשיכו לשחק פה. סע, סע, תהיה בשבילך, סע. תרגע, תרגע, תדבר יפה, תרגע. למה אתם לא לוקחים להם את הכדור? קחו להם את הכדור, הם פה.